אנחנו אומרים עכשיו שלום כאן באולפן לסגן השר אבי מעוז, יושב ראש מפלגת נועם, שלום לך. שלום וברכה. סגן השר מעוז, אתה קודם כל מצליח להבין ביחס לצפון למה אנחנו ממתינים? ההמתנה שלנו היא לא המתנה בחוסר מס. אנחנו מתכננים את התוכניות שלנו ואנחנו גם מודיעים לכל העולם ולכל עשרה חודשים מאז תחילת המלחמה. אנחנו מכים בחיזבאללה, זה נכון שכולנו היינו רוצים לעשות את זה הרבה יותר מהר, וזה נכון שעשרות אלפי אנשים מפונים מהצפון, וזה נכון שעדיין רצועת הביטחון היא בשטח מדינתנו ולא בשטח לבנון, ואת כל זה אנחנו נבצע. כרגע אנחנו ממתינים עם תוכניות תקיפה, שאם יעזו אנחנו נתקוף, ואנחנו יודעים מה אנחנו הולכים לתקוף. אבל הנה אתה אומר את הדברים, כלומר אנחנו ממתינים לראות מה תהיה התגובה שלהם, כדי אז למדוד את עוצמת התגובה שלנו? לא, אנחנו לא ממתינים בכלל, אבל אתה מבין שיש פה זירות משולבות, אנחנו עדיין נלחמים ברצועת עזה, אנחנו עדיין נלחמים ביהודה ושומרון, אנחנו עדיין נלחמים מול כל האויבים שמסביב, כולל ראש התמנון שאנחנו צריכים להקוד בו בגרעין שלו, וכל זה מתנקס כרגע למצב שאנחנו מתכוננים להתקפה שתבוא והיא תהיה חמורה מבחינתנו ומבחינתם. אז אתה אומר לי כאן כל הזירות קשורות, אז בוא נלך אל התרחיש האופטימי שמחר בדוחה נראה איזושהי פריצת דרך דרמטית, והנה מגיעה עסקה, והנה אנחנו בתוך הפסקת אש ברצועת עזה, והנה חיזבאללה מפסיק לירות לעבר הצפון. אתה רואה את התושבים של הצפון חוזרים רק בזכות מהלך כזה? התושבים של הצפון יחזרו לאחר שאנחנו נוכל להבטיח שהם יחזרו בביטחה. לצערי, אני חושב שזה יהיה רק בכוח צבאי, בכוח צבאי חזק. אנחנו צריכים להעביר את רצועת הביטחון לשטח לבנון, והחיזבאללה צריך לסגת לפחות עד מצפון לליטני. הם יחזרו רק בתנאי הזה. יש מחר מסע ומתן, תראה את ההבדל בטרמינולוגיה. מבחינתנו זה מסע ומתן להשבת החטופים. כן. מבחינת כל העולם מדברים מסע ומתן להפסקת אש. הפסקת אש רגעית, זמנית, תהיה רק עם החטופים שלנו יחזור. לא, אבל אי אפשר לעצום את העיניים. כלומר, אנחנו כן נראה הפסקת אש אם אכן תהיה שם התקדמות במסע ומתן. אם תהיה התקדמות במסע ומתן להשבת החטופים, אז אנחנו תהיה הפסקת אש רגעית. אבל יש לנו את הקווים האדומים שלנו. הקווים האדומים שלנו הם ברורים. ציר פילדלפי בידינו, מסדרון נצרים בידינו, אנחנו שולטים, אנחנו מיד לאחר הפסקת האש הזאת נשוב ונחדש את הלחימה שלנו על מנת להשיג את התוצאה של השמדת החמאס, מבחינת היכולת הצבאית והיכולת השלטונית, וגם השבת כל החטופים. כמה העמדה האיראנית שנקשרת גם לעניין עסקת החטופים מסבכת את העניין הזה? כלומר, הלחץ האיראני כרגע שאם לא תהיה הפסקת אש, אז התגובה שלהם תהיה חריפה יותר. אני לא מתייחס להצהרות של האיראנים, ואני לא חושב... לא, אבל הצהרה הזאת של האיראנים היא כנראה גם הצהרה שלנו, אתה יודע. לא. ההצהרות, אתה אומר, אוקיי. הצהרות, ההצהרות של האיראנים, לא מתייחס להצהרות שלהם, בסדר? הם יצירו מה שיצירו, אנחנו נבחן אותם על פי המעשים שלהם, ואנחנו מוכנים לתקוף את מה שאנחנו צריכים לתקוף, גם באיראן, גם בבירות, וגם בלבנון, וכמובן להמשיך ביהודה ושומרון וברצועת עזה. טוב, בוא נלך על כמה עניינים בבית, סגן השר מעוז. אנחנו רואים גם היום הפגנות של חרדים קיצוניים, בסמוך לבסיסי צהל, גם חרדים כאלה שנבלמו בדרכם ללשכת הגיוס בטבריה. אתה רואה איזשהו פתרון בעניין הזה של חוק הגיוס שיכול לרצות גם את החרדים? תראה, אנחנו בקואליציה, אנחנו מקדמים חוק גיוס, שבקריאה ראשונה העבירה אותו הממשלה הקודמת. ואני חושב שאנחנו מקדמים אותו, והיה לזה סיכוי. באו ראשי הצבא, יחד בגיבוי של שר הביטחון, ועשו מהלך של חלוקת צווי גיוס, באופן כפייתי על החרדים שלא בהסכמתם. אני חושב שזה פגע במהלך שאנחנו עושים להעביר את חוק הגיוס. חוק גיוס כרגע, אנחנו נמצאים בפגרה, ועדת חוץ וביטחון עובדת על חוק... אבל אתה יודע שהחרדים הקיצוניים האלה לא התגייסו, גם אם יהיה חוק גיוס שמוסכם על השותפות החרדיות שכרגע בתוך הקואליציה. והשאלה, האם אנחנו יכולים להמשיך להתבונן על התמונות האלה, ולא לעשות מה שצריך לעשות? מה שצריך לעשות, צריך להבין, אי אפשר יהיה בכפייה לגייס אפילו לא חרדי אחד.
החרדים יתגייסו, מי שלא לומד תורה בוודאי יתגייס, ומי שלא לומד תורה אנחנו צריכים לכבד את זה, כי לימוד התורה הוא חשוב מאוד, ואני אומר בהידברות, ויש היום הידברות בוועדת חוץ וביטחון, אנחנו מוליכים חוק בהידברות עם הנציגים החרדים. תמיד יהיו קיצוניים בשוליים שהתנגדו לדברים. אתה יודע, סגן השר מעוז, הייתי היום בבסיס הקליטה והמיון בתל השומר, ויום גיוס של גולני וגבעתי ממש, ממש ביום הזה, ואתה רואה שם ברחבת הקליטה הרבה מאוד כיפות, והרבה מאוד סקנים. כלומר, יש ציבור דתי במדינת ישראל שעדיין מצליח לשלב בין שני הדברים החשובים האלה, גם של שירות צבאי משמעותי, גם של לימוד תורה. למה, אתה יודע, אנחנו נכנעים כאן לאמירה שאומרת לא, בלי לתת שום פתרון אחר? אף אחד לא אומר לא, ואף אחד לא נכנע. גם אני למדתי בישיבה, אמנם אחרי הצבא שעשיתי, שמע, השילוב הזה הוא טוב. ברור לנו שצריך לגדל תלמידי חרדים. הוא שילוב מצוין, הוא שילוב שהוא אפשרי, אנחנו רואים אותו קורה. מצוין. יש פה ציבור שלם של החרדים, שלאט לאט משתלבים במערכות המדינה. ואני אומר, מי שלא לומד, ודאי צריך להתגייס. ואני חושב שרק, לא בכפייה, רק בהסכמה, צריך לעשות את המהלך הזה, וכרגע יש הסכמה, ויש תהליך מבורך שמתרחש בוועדת חוץ וביטחון, ואני חושב שצריך להשלים את התהליך הזה, ואני מצר על כך שהצבא, בגיבוי של שר הביטחון, הוציא צווי גיוס בכפייה, ולכן פגע קצת בתהליך הזה, התהליך הזה נמשך. טוב, מה חשבת על העלייה של השר איתמר בן גביר אתמול להר הבית, יום תשעה באב? תראה, אנחנו נגד עלייה להר הבית. אני רוצה לצטט משפט אחד ממכתב שכתב מרן הרב קוק זצ"ל לפני 110 שנים. הוא התייחס לעלייתו של הברון רוטשילד. הברון רוטשילד אז עשה סיור במושבות, ועלה להר הבית, והרב כותב כך, פגימה אחת בקדושת מקום בית חיינו עולה לנו על כל מיליונים של יישובים מעשיים. כלומר, קדושת הר הבית היא מעל כל התיישבות וכל ערך מעשי. ולכן אנחנו הולכים לפי פסיקת רוב רובם של גדולי הדורות והדור, פסיקתם של רוב רובם המכריע של הרבנים הראשיים לדורותיהם, פסיקתה של מועצת הרבנות הראשית, איסור עלייה, איסור הלכתי לעלות להר הבית. ומעבר לזה, אני חושב שצריך להבהיר, אם אנחנו רוצים מדינה יהודית, מדינה שהזהות שלה היא זהות יהודית, ואני חושב שכולן, רובו של העם רוצה את זה, לכן צריך להישמע להוראות הרבנות הראשית, ולא כל רב, גם יש רבנים שמתירים את זה, צריכים ללכת על פי הוראות הרבנות הראשית. סגן השר אבי מעוז, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה. כל טוב.